кого голосовать, что он на собрание хотел. Да, там и комины, цирим, что бихало мини фидовар. То. ירדים צעירים. אני רוצה קצת ללמוד, לנצל את הנושא של בחירות קצת, לעשות לימודים מזה, לנסות ללמוד כל מיני דברים. זו הזדמנות ללמוד הרבה דברים. ראשית כל, על הבחירות עצמם, מה שאני לא מבין בפוליטיקה הרבה, אבל אני חושב שראש הממשלה יהיה גדעון סער. אפילו שהוא לא חבר כנסת היום. מה יעשה? גדעון סער יהיה ראש הממשלה הבא, אני אסביר למה. מי זה? למה? אני אגיד לכם. אם אתם זוכרים, כשהיה שבת, שהודיעו על הרמטכ"ל החדש, איזנקוט, אמרתי לכם, נתניהו לא יהיה ראש ממשלה יותר, חילל שבת בחינם, בשביל שום סיבה. אתם זוכרים את זה שאמרתי לכם שאני פחד שלא יהיה ראש ממשלה יותר? כנראה שזה עומד להתממש. אבל גם לא הרצוג יהיה ראש ממשלה, כי יש לו שותפת מכשפה, ציפי לבני, שהיא מטורפת לחלוטין. היא תומכת, היא הלכה לרקוד יחד עם הגאים. ראש הממשלה לא יהיה, כנראה שלא יהיה, לא יהיה ממשלה. מה אם נתניהו, למה לא? חילל שבת בחינם, זה לא סיבה. גם מתפרסם שהאיש עבד אצלו ביום כיפור בשבתות היה בבית שלו. זה ספק גדול, זה אם נכון, בגלל שמי שפרסם את זה, זה מי שנגדו שם בפוליטיקה. נכון, אבל זה לא משנה, אבל דבר אנחנו כן יודעים, שאת הפרסום על הרמטכ"ל פרסמו בשבת בחינם. אתם זוכרים מה שאמרתי, מאוד הצטערתי אז, אמרתי שכנראה שנתניהו איבד את השלטון. זה דבר אחד שאני רוצה, למה גדעון סער אני חושב, בגלל שהוא התחיל לשמור שבת הרי. קיבל על עצמו לשמור שבת, לפני חצי שנה הוא התחיל עם שמירת שבת. אמנם כעת הוא עזב את הפוליטיקה, הוא היה שר הפנים מוצלח מאוד. כנראה יצטרכו לקרוא לו, למה? השמאל לא יכול להקים ממשלה. והמימין אין לו את היכולת גם כן. זה יהיה מצב כזה שזה יהיה כנראה בחירות עוד חצי שנה או שנה מחדש. יהיה כמו איטליה, אתם יודעים שפעם באיטליה היה ככה. גם אנחנו רגילים כבר. רגילים, כל שנתיים יש בחירות. כנראה שככה אנחנו עומדים לפני מצב כזה, או ש... תסתכל, זה נכון, מישהו שם לב שכל המפלגות הגדולות ירדו. פעם היו מפלגות שלטון של 40, 45, אפילו קרוב ל-50 מפלגות השלטון. מאז זה הולך בירידה. זה גם כן קשור למה שחז"ל אומרים, מלכות הזלה. אין, המשיח יבוא, הזלה, הממשלה הפשוטה, הזולה של עם ישראל יתבטל, ואז יבוא המשיח. זה גם יכול להיות אחד הסימנים, כיוון שלא נירשתי הממשלה. צריך לשאול את המומחים יותר ממני בפוליטיקה, אבל אני עשיתי חשבון מספרים, אני לא רואה שאפשר יהיה להקים ממשלה. לא מסתבר שנתניהו יסכים להיות תחת הרצוג. הרצוג, הסרטון שנתניהו עשה, הסרטון די אמיתי, זה לא סתם היה. הוא עשה סרטון פעם אחת, הוא הגננת של הילדים הקטנים. מבחינה פוליטית, המתחרים שלו הם ילדים קטנים. לכן אני חושב שלא תהיה ממשלה. הוא לא יהיה תחתם. לא יכול להיות שיהיה תחתם. ממילא אין ממשלה. אז אם ישרחו את זה איזה חצי שנה, שנה, כנראה ככה, עד שיהיה בחירות חדשות. אני מקווה שכבר בבחירות החדשות יבחר המשיח כבר. זה מה שאני נראה כרגע. זה סיפור אחד שאני רציתי לספר לכם. סיפור שני בעיקר זה יותר חשוב לי, יותר מהכל. הזדמנות ללמוד מה זה כוחו של עולם התורה. למה? רב שטיינמן, יש להם חולקים רבים. החסידות לא הצטרפה הפעם לסיפה שלהם עם נברא. בכל זאת, תראו.
ראיתי תמונות באינטרנט, זה משהו פלא. כן, איפה זה? המון, המון, המון. בני ברק. גם חסידים, גם לתרקים. החסידים לא היו כאן. למה זה היה? לא היו. בשביל גימל. אז למה ברחוב לצאת? תלך לקלפי. היה צריך לעשות כאן, תשמעו טוב, אתה... מישהו מהרבנים הגדולים אמר שלא צריך להשתתף בבחירות. זה כנגד זה, זה הציפה הזאת. גם יספור בסיבר שחרבינו כתוב יזר. בוא תבינו כמה גדול כוחם של הישיבות. נגד כל, נגד כולם. כמה היה שם, אומרים משהו על מספרים? עשרות אלפים, זה כולם מדהים. כמה עשרות אלפים לא יודעים. הם טוענים כמובן 100,000, אבל אתה מבין שהמארגנים אומרים 100,000, זה יש 50,000, 80,000. גם זה היה הרבה. לא, אתה יכול לראות. לכן הבאתי את התמונה, זה יותר מסביר מכל דבר אחר. תראו כאן את הרחוב הזה מלא, הרחוב הזה מלא, רחוב עותמנים, זה מספר מכובד מאוד. אני שמעתי בתקשורת שמסכימים שיהיו עשרות אלפים. כמה עשרות אלפים אני לא יודע, אבל היו עשרות אלפים. רבבות רבבות. וזה לא ארגנו, אני לא האמנתי שיהיו כל כך הרבה אנשים. רב שטיינמן ביקש לבוא ובאו. זה הפלא כאן, שרב שטיינמן ביקש בלי פרסום גדול. גם, נכון? אתה רואה? זה מה שהפלא כאן. וזה אני חושב שכדאי לדבר על זה, אני לא מדבר כאן. פיליקן. זה מה שרציתי להראות לכם. יש מייסה, יש. זה נותן לנו את התקווה. זה התקווה. אני זוכר את ההפגנות שהיו פעם, כמה קטנות הן היו. זה בבני ברק? זה בבני ברק, הסרט של בני ברק. וזה בלי החסידות, ויחד עם המתנגדים בצד השני שיש מתנגדים לבחירות. כיפות סרוגות היו שם? לא, זה לא כיפות סרוגות. לא יצא, מה זה מתנגדים? שהם לא באים לבחירות? אלה, יש בירושלים מחלוקת הרי. חבל שיש מחלוקת. על המחלוקת נדבר עוד מעט, אבל אני רוצה להראות לכם לכוח של עולם התורה, ברוך השם. רב שטיינמן אמר ובאו. נכון, נכון. בכל היה קצת אנשים. אני לבנתי ביום את זה, אז ראש כל הוא אמר, למה הלכתם לשם, צריך ללמוד. חלק הלך להפגנה, חלק, לא הפגנה, הצעת. אבל אתם רואים מה שקורה כאן. אנחנו למדנו בזמן, זה יפה, כן. זה חלק. זה 10% אפשר להגיד, כן? מה? מכל שאיתם, זה 10% שהגיע לשם. אני לא יודע מה הגיע לשם, אבל זה הגיע לשם מספר עצום. אני לא הייתי שם לצערי, אני כבר לא צעיר שאני אלך למקומות כאלה, אבל תסתכלו, ציבור. יש לנו ברוך השם תקווה, זה התקווה. לכן לא מעניין אותי כל הגזרות וכל הדברים האחרים. מכל הערים באו? אני לא יודע. ברק בני ברק. לא, זה לא בני ברק. זה אבל בא, זה דומה להצחת שהיה פה. טוב, פה בצרט היה הרבה יותר. שם היה, כולם היו. Mm-hmm. פה רק שטיינמן. והרב חיים קניאבסקי הכריזו לה. זה הרק הפלא. שעולם התורה הוא כל כך חזק. עולם התורה הוא כל כך חזק. ברוך השם. זה התקווה שלנו. עולם התורה, ברוך השם, תראו את ה... זה בלי עולם החסידות. נגד? לא הצטרפו לעצרת. רגע, עולם החסידות הוא גם של הרב קניאבסקי ו... עולם החסידות, גם, בבחירות זה ביחד. בבחירות זה ביחד, אבל ההכרזה לבוא באה רק מרב שטיינמן. הם לא אמרו לבוא. לא הרבה מחובות, זה מראה לי שזה הכוח הכי חזק בעולם. עזור תקוע, עזור תקוע. יותר מחזק. הוא מראה שזה היו חתומים, זה חסידים. איפה? יש פה אדמו"רים פה. לבוא לעצרת? לא, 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 זה... לא, זה גימה, לבחירות זה משהו אחר. העצרת עשה רק רב שטיינמן ורב חיים קניאבסקי, הם קראו. אף רבי חסידי לא אמר לבוא. יש שם רק ברכה אחת טבעי, חבר כנסת אחד מטעם הבל, זו הביא ברכה של הרבי שלו, היחידי. לא, אני רוצה להראות לכם שעולם התורה הוא העיקר של עם ישראל היום.
זה מה שלמדתי מכאן. אם עץ לא מצליח לפגוע והחסידות לא מצליחה לפגוע בעולם בתורה, אז זה מראה על החוסן, שברוך השם. עצם הדבר שהרבא שלו לא אמר לבוא, זה כבר אומר לחסיד לא לבוא. אצל חסידים הם הולכים מאוד ומסתכלים על הניואנסים של כל דבר. אף רבא לא חתם לבוא. רוב חסידים תומכים את הגימור? כולם מצביעים, אני כעת לא מדבר על הפוליטיקה, על העצרת, אני מדבר על העצרת. העצרת מראה לי שאת הכוח של עולם התורה כמה הוא חזק, שאפילו שחסידות לא הייתה שותפת ועץ נגד, זה בכל זאת יותר חזק מהכל. ברוך השם, זה מה שרציתי לבשר לכם, שמהתמונה הזאת לבד אפשר, אני מתרשם מאוד. זה סימן שמשהו יהיה גדול, וגם בבחירות. אני לא יודע מה יהיה בבחירות, הבחירות האלה, אינני יודע מה יהיה. זה בחירות? לא. לא, אני לא רואה כאן בחירות, אני רואה כאן כוח התורה. אבל זה בעד הבחירות? זה בעד הבחירות. לא, זה לא מעניין אותי הבחירות כל כך, כמו שזה מעניין אותי. זה יותר מעניין אותי מאשר הבחירות. כי הבחירות זה דבר חולף. זה פירוש הדבר שאם אתה בתוך מודעה אחת, מודיע לכולם לבוא ובאים, חיילים מושמעים עם הגנרל הזקן. דבר גדול מאוד. בעיניי זה יותר חזק מהכל. יותר מהבחירות, יותר מהכל. עכשיו נדבר קצת על הנושאים של הבחירות. עץ 50 רמה? לא, אני מתי שעושים עץ הזה, זה לא מסוכן. שני צדדים, זה נשאר לי. תלוי שם. אני עד היום לא יודע מה זה עץ. כולם מסתירים, אומרים, לא אומרים. אני לא יודע מה זה. בעיניי זה עונש לעם ישראל, זה מסע שטן, שיש מחלוקת, בלי היגיון בכל המחלוקת. אבל דבר אחד אני כן רוצה ללמוד אתכם, פרשה בתנ"ך. זה ציבור גדול, זה גדול מאוד, אי אפשר להגיד שזה ראה פוטו... פוטומנטש. פוטומנטש, זה לא, זה תמונה אמיתית, זה נראה רציני מאוד, ברוך השם. אני יודע, אני גם שמעתי ברדיו שזה היו 10,000. גם אני שמעתי. אז זה אי אפשר לקרוא. יש סיפור שאני חושב שהסיפור הזה צריך ללמד אותנו הרבה. סיפור מאוד ידוע, אני רוצה ללמוד אותו איתכם. למה? הבחירות כן מגלים דברים גרועים מאוד, את הטבע של בן אדם. השאלה מי בראש, עוד מושג יש, מה שרבי שועה בן פרחי אמר, בהתחלה כשהיו אומרים ללעלות לגדולה, הייתי קופט אותו לפני אריה, אחרי שעליתי לגדולה ואומרים לרדת, הייתי שופך עליו מים רותחים. אז פה אני רוצה את הדבר הזה... איפה אתה קורא? עוד לא קראתי. אני קראתי את הסיפור שלכם, רבי שועה בן פרחי, זה גמרא במנחות, לא קראתי בפנים. שאול, אנחנו רואים ירבעם, שאול, ירבעם, זה דברים נוראים, וגם כן חוניו, מה שסיפרתי לכם עם בנים של שמעון הצדיק, זה מה שמפליא אותי מאוד. איך קרה שבנים של שמעון הצדיק, על כבוד מי הכהן הגדול, היה שם דברים מאוד נוראים. כן, זהו, יש דברים קשים מאוד להבין את זה. זה, אנחנו צריכים ללמוד את נפש האדם, אבל דבר אחד אני כן רוצה לומר, דברים חמורים אני רוצה לומר, מה אני יחס לזאת. אני רוצה לטעון דבר אחד.
אני רוצה להראות לכם את הדברים הידועים מאוד, אבל דווקא על זה אני רוצה לדבר, אף פעם שזה, אני לא מחדש לכם כלום, אבל כדאי לרענן את זה. אז תבונה שתיים נשים זונות אל המלך ותעמודנה לפניו, ותאמר האישה אחת, בי אדוני, אני והאישה הזאת יושבת בבית אחד, והיא אימא בבית, והיא ביום השלישי ללידתי, ותלת גם האישה הזאת, ואנחנו ירדיו, אין זר איתנו בבית, זולתי שתיים, אנחנו בבית. ויעמד בן האישה הזאת לילה ששכבה עליו, זה קורה הרבה פעמים שנרדמים, נשים נרדמות בהנקה ונחלקים הילדים, אני יודע מסיפורים כאלה, ובהלכה יש איזה מקום שלא סתם, כתוב כמה מה הכפרה של אישה כזאת שנרדמה והחניקה את הילד שלה. ותקה בתוך הלילה ותיקח את בני מאצלי ועמתך ישנה ותשכיבה בחיקה ואת בנה המת תשכיבה בחיקי. ואקום בבוקר להניק את בני והנה מת. ואתבונן אליו בבוקר והנה לא היה בני אשר ילדתי. ותאמר אישה אחרת לא, כי בני החי ובנך מת. וזאת אומרת לא, כי בנך מת ובני החי ותדברנה לפני המלך. ויאמר המלך, זאת אומרת זה בני החי, בני חמת, זאת אומרת לא, כי בני חמת ובני החי. ויאמר המלך, קחו לי חרב, ויביאו החרב לפני המלך, ויאמר המלך, גזור את הילד החי לשתיים, ותנו את החצי לאישה הזאת, החצי לאחרת. ותאמר אישה, אשר בנה החי אל המלך, כי נחמרו רחמיה על הבנה, ותאמר, בי אדוני, תנו לה את הילוד החי, והמת אל תמיתו, זאת אומרת, גם לי, גם לך לא יגזורו. ויואן המלך ויאמר, תנו לה את הילוד האחראי ומת לו תמיתו אימו. וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך ויראו מפני המלך, כי ראו כי חוכמת אלוקים בקרבו לעשות משפט. אני לא מבין דבר אחד, מה חוכמה כאן, אבל זה כל כך פשוט. אבל אף אחד לא עושה קודם. לא, אנחנו לא מאמינים שזה כל כך פשוט. כשמציגים את זה בעובדות, אבל זה לא פשוט, זה לא פשוט בכלל. כל הזה, זה כל ההוצאה הזאת. לא, יש כאן שני דברים. הוא שם לב, הוא כבר שם לב במילים. זאת אומרת, כבר הוא ראה מהקרשה. זאת אומרת, מה יקר לכל אחד? בני החי ובני חמת. זה עיקר האכפת לה. הראשונה, וזאת מה, אומרת... מה היא מרוויחה, אני מבין, שלקחה את הילד לא שלה? מה היא מרוויחה? שיש לה כאילו ילד. מה זה כאילו, אבל זה לא רוצה שלה. רוצה לאמץ אותה, לאמץ אותו. לא משנה. דבר אחד אני יודע, מי שלא אכפת לו, הוא לא האמא. זה מה שאני רוצה להגיד לכם. כל אלה שאומרים לא להצביע, זה לא האמא שלהם. עם ישראל זה לא האמא שלהם. למה ראיתי כל מיני אנשים שהיה להם מפלגות קודם ולא הצליחו, הם אומרים לאנשים שלהם לא להצביע. זאת אומרת, אתם לא, זה לא אמא שלכם מעם ישראל. חשבתם רק על עצמכם ולא על עם ישראל. זה מה שפרשה כאן לנגד עיניי. כל אלה שאומרים לא להצביע בגלל שהם נכשלו, זה ראיה שזה לא אמא שלהם. הרב שלכם גר בירושלים? של מי? שהם אומרים לא להצביע. אני לא יודע על מי אתה מדבר. אני מדבר על הפוליטיקאים וכל מיני אנשים, רבנים קטנים שרצו לבחירות ולא הצליחו, ועכשיו אומרים לא להצביע בכלל. יש עוד מישהו שאומר לא להצביע? יש. ומה עם סאטמר? סאטמר זה, אני גם חושב שזה לא אמא שלהם, עם ישראל זה לא אמא שלהם. הם אומרים מפורש שלא אמא שלהם, הם אומרים מפורש, הם אומרים אלוקים יחזיר אותם בתשובה, לא מעניין אותם החילונים. הקנועים שאומרים לא להצביע, הם אומרים מפורשות, רק אלוקים שיחזיר אותם בתשובה, זה לא התפקיד שלנו. אני רגיל להגיד לכם את היסוד, שאני חושב שזה יסוד גדול מאוד, כדאי שתזכרו את זה טוב טוב, את היסוד הזה, כי אני חושב שזה כל כך פשוט, אבל אני לא ראיתי שיגיד את זה מפורשות. יש מצווה לקחת ארבעת המינים שזה מאחד את עם ישראל. יש לי קושייה גדולה. למה לא מרחים על מצוות ארבעת המינים? למה לקחת פרט אחד מכל ארבעת המינים ולברך עליו? למה לא לברך על כל ארבעת המינים ביחד? על צ'רקי, שאני מצטטה, סיוונו איתו על ארבעת מינים. איתו על ארבעת המינים. למה אתה מברך רק על הלולב?
למה אתה לא מברך על כל ארבעת המינים? אז למה? לא יודע. אני אגיד לכם מה שאני חושב. מה הלולב? רגע, אפשר לברך על לולב בלי הדס... לא, על ארבעת המינים ביחד. הרי המצווה חייבת להיות ארבעת המינים ביחד. המצווה חייבת להיות ארבעת המינים ביחד. ברכה על לולב, אבל אנחנו... למה לא לולב? למה לברך על לולב? למה לברך על כל לולב ביחד? הבנתי עכשיו, כן. למה? למה? אני אגיד לכם מה שאני חושב. אני לא יודע, אבל ככה אני חושב. לולב הכי חשוב מכל, אני חושב לא. אז יש שאלה אחרת, זה הגמרא שאלה, למה לולב? אני שואל, אני מחדד את השאלה, למה לא לאתרוג? אתרוג יותר נחמד. הגמרא אומרת את התירוץ שלה, אני לא הבנתי את התירוץ, אני אגיד לכם אולי זה הכוונה של הגמרא. הלולב, כל הרעיון של המצווה הזאת, לחבר, מי מחבר? רק הלולב. אותו קושרים את הערבה ואת הדס, האתרוג הוא בצד. לא מברכים עליו. בגלל שהוא בצד. למרות שהוא שני. למרות שהוא חשוב יותר מכולם. לא, למרות שהוא הלולב שני בחשיבות. כן, אבל הוא מחבר את כולם. אולי שהוא בולט? זה הגמרא מדברת על הבולט, אבל אני לא מבין מה זה בולט. מה בולט? מה זה משמעות בולט? יש חכמים, יש תלמיד חכם שהוא בולט, שזה לא חשוב מה איך הוא נראה, אבל הוא בולט, הוא משהו, זה לא כלל. למה אתה בולט? למה לא את כולם ביחד? ככה הוא כזור מפוס. אני לא יודע, למה לא כולם ביחד? אני אומר, בגלל שהפוך, זה בא להדגיש שהלולב שמחבר את כולם, הוא הכי חשוב, יותר חשוב מהאתרוג. מה שקושרים, שלולב, כן. הקשר, מה שקושרים את ביחד. לא, אבל עם מה שקושרים את החוט הזה, גם לולב. כן. לולב לקים. הלולב מקשר את כולם ביחד. כן, זה לולב מקשר, אבל גם עם מה שקושרים, בדרך כלל, כן. לכן מברכים עליו, זה בא להדגיש, זה העיקר של המצווה, לולב, שתהיה לולב ותקבר את כולם ולא תהיה בצד, אפילו אתה אתרוג, הכי טוב, אם אתה בצד אתה לא מברכים עליך. לא אתה מברכים, לא עליך מברכים. לא עליך מברכים. לא, על הלולב מברכים. הם מסובבים אותם. על הלולב מברכים. זה אני רוצה לומר לכם. את הנקודות האלה אני רוצה ללמוד אתכם, להסביר מהו טבע הבן אדם. זה לא פשוט כל כך. עם לולב גם זה, זה אתרוג אפשר לסובב, ואנחנו מסובבים. קדימה, למעלה, למטה. אבל לולב אתה לא יכול לסובב. קשה. לא, אתה לא יכול לסובב. אם זה לולב האמיתי, אתה לא נותן לסובב. אפשר, אבל זה רק קשה. אפשר, זה משהו אחר יהיה. זה לא לולב. זאת אומרת, זה יכול להסתובב פעם שמאלה, פעם ימינה, פעם לשם, וזה כבר ישר. טוב, אז לכן צריכים לשים לב מי אכפת לו. ועם ישראל כנראה מבין יותר מי אכפת לו. הציבור, הלולב. אפילו אתה יכול להיות שאתה אתרוג, אבל אתה, אם אתה לא מחבר, אתה, לא אתה, לא אתה העיקר. אותך מוסיפים. זה מה שאני רוצה לומר לכם, גם נוגע לכל הפוליטיקה העולמית, הבחירות לא כל כך מעניינות אותי, כמו שצריך ללמוד מהדברים הללו, מה שקורה כאן, את האופי של בני האדם. אבל אם זה קרה בבית של שמעון הצדיק, אז מה אתם רוצים? עם שאול, שבחיר השם נכשל, עם ירבעם שהיה צריך להיות משיער בן יוסף, הפך להיות ירבעם בן נבט שאין לו חלק לעולם הבא, עם קורח שאין לו חלק לעולם הבא, שהיה כתוב שהוא היה נביא, כורח היה לרוח הקודש, הוא ראה את הצצאים שלו, ששמואל יוצא ממנו. אז זהו מה שצריך ללמוד. לכן אני רוצה ללמוד אתכם, בדיוק השבוע זה פרשת פרה אדומה. מה הרעיון של פרשת פרה אדומה? תוריד את הראש, תתכופף. כל כך חקקתי, גזרה גזרתי, והיא הייתה שאלה לרעי אחריה. אדם שהוא יותר מדי חושב שהוא צודק, טועה מאוד מאוד, וזה הסמל שלו, זה פרה אדומה,
מה זה פרה אדומה? אדום, סכנה. כמו שהסברתי לכם כמה פעמים, תשמעו טוב עוד הפעם מה שאמרתי, הדם של הגוף שלנו זה לא צבע אדום. במיקרוסקופ הוא לא אדום. הוא צהוב עם נקודות אדומות. לעיניים שלנו נראה אדום, כדי שתיזהר, מיד תרוץ ותסתום את החור, שאחרת האדם יכול למות. אז אצלי אתם גבלית סטוי פסנות מזקקית. פרה אדומה מסמנת לנו, יש סכנות גדולות בעולם. המידה העיקרית זה תוריד את הראש. תתרגל להוריד את הראש. וזהו, לכן, עץ ארז. אלה שמחזיקים את עצמם שהם עץ ארז, אם הם לא יהיו כמו אזוב, זה אגב שמכשילה את כולנו. דם את... של פרה זה לא קורבן. לא. זה זורקים סתם. בכיוון רק. בכיוון. סתם זורקים כן. ברצפה, באדמה. כן, כן, כן. עיקר זה לשרוף את הפרה האדומה, את הסכנה, את החטא. עם הכל מה שיש לה. הכל שרופים. אז הפרה האדומה. פרה האדומה זה אחרי שהוא שרף את העגל? כן, העגל נשרף. הוא למד מ... פרה אדומה כאילו שלומדים משם, זה בדיוק אותה פעולה. קצת הפוך, מתאר, אבל שם גם תאר את העם. שם גם כן הוא השקע את העם, לקח את העם. כן, נשארו תיאורים. אז בוא נראה את כאן מה שקורה בעולם. למה הגאווה כל כך הורסת אותנו? חטא אדם הראשון גם היה ככה, והייתם כאלוהים, יוצרי עולמות. וזוהי הבעיה האמיתית, אני חושב, שלנו. בחינוך שלנו זכינו להרבה דברים, אבל אני חושב שפה יש לנו בעיה אמיתית. תמיד היה ככה? מה? מחלוקות היה תמיד. כאלו, כאלו, על הגאווה. אני חושב שכן. אני לא יודע, לא, תיקח את ההיסטוריה, שאול. רודף את דוד, רוצה להרוג אותו. למרות שאלוקים עשה אותו מלך. איפה יראת שמיים שלך? הוא לא האמין כנראה. מה זה לא האמין? הוא לא רצה להאמין שהקדוש ברוך הוא מינה אותו למלך במקומו. או שהוא חושב שיוכל לשנות את התוכנית של אלוקים, זה עוד יותר חמור. איך תפקיד הורס אדם, זה הכי צנוע היה. ברח, זהו, זה מה שפלא, הוא ברח מן ה... לא רצה להיות מלך וברח. כן. כתוב כמה פעמים איזה הוא היה. לכן אני לא מתפלא על זה שיכול להיות שאנשים גדולים נלחמים. הם גם כן נכשלו. טועים. טועים. אנשים גדולים גם יכולים לטעות. קורח היה ברוח הקודש, הוא גייס איתו 250 ראשי סנהדריות, הוא לא... היה איתו קבוצה גדולה של אנשים, של תומכים בו, נגד משה רבינו. וזה אומר לי, ברוך השם, שהעם כן מבין את האמת. מי אמיתי מי? דתים. מה? דתים. זה העם, לצערי הרב, זה העם. זה חלק קטן. לא, זה העם, אני אסביר לך למה. זה נשאר. בהיסטוריה היה צדוקים, היו קראים, הכל נופל. מה נשאר מי שצמוד לתורה? זה נקרא שצמוד לתורה. אם אתה רואה שהעם הלך עם שני אנשים קראו להם לבוא ובאו, אני שמח מאוד. בזמנך זה היה הרבה ככה? אף פעם לא היה דבר כזה. לא, היו, באמיתיות, בחיים, היו הרבה... לא היו כזה. לא, לא, זה ודאי. פולישוק כנראה, זה אולי אותו פולישוק שהיה שם, הוא היה שם, הוא כתב מכתב פולישוק. ‫הוא ראש כולל, ישבה. ‫-כן, רם. ‫אולי, אחד מהפולישוקים ‫כתב פה מכתב. ‫אומר, זה נתן לי גאווה ‫שבלי זמרים, בלי כלום, ‫רק שני, רק שזקן. ‫-אולי זה הוא, שהוא אתמול משהו דיבר, ‫אני רק לא הבנת, אני לא ידעת על זה. ‫הוא אמר על בן ברק שהוא היה שם. ‫אה, זהו, זהו, כנראה פולישוק הזה. ‫לא יודע. ‫לא תפסת, לא הבנתי. ‫אז כנראה זה הוא. הוא אמר, בדי, זה, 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 זה מפליא. אני לא האמנתי שיהיה כל כך הרבה, כי לא היה שום דבר, כי לא שמעת את זה כמעט. אני חושב
שמעתי. אני לא שמעתי על זה כמעט. או ברדיו, אני שומע את הרדיו, את החרדי, שלא שמעתי שם, שהזמינו. עוד... אחר כך אמרו ש... הודיע, הרב שטיינמן הודיע ובאו. זה מה שדיבר פולושוק על הנקודה הזאת. הודיעו פל... ברדיו? לא, הודיע, הודיע בטלפונים לישיבות, ובעיתון היה כתוב, כלום. לא היה, זה בלי, בלי תעמולה, בלי, בלי פלקטים. התייצבו כולם לדגל. זה, זה מה שמשמח אותי, ש, שהגרעין הקשה, לכן הם מהפה... אז הם מבינים את הסכנה. מה? הם מבינים הסכנה, האמיתיות. זה... זה הוכיח, לא, אתם לא, אתם לא יודעים למה עשו את זה. כי יש ארגון... בשב... זה חשוב מאוד לשים לב לשמות. פה השמות... רבי עקיבא, קהנמן, רוזנאים, כל אלה אנשים חשובים בעצרת. עצרת הבאה תהיה, אתם יודעים איפה? בארנה. אתה אמרת. ארנה זה ארנה... סמל של רומא. נכון, בדיוק זה מה שאני חושב. הארנה. אני חושב שזה משמיים סביבו שזה יהיה שם ולא מקום אחר. אבל של מי זה? של מי עצרת הבאה? נגד, נגד שיימן. עץ. חמישים, מה? אפשר להיכשל מאוד, זה, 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 זה כואב, אבל, אבל צריך ללמוד מההיסטוריה שככה זה היה. אני יודע, אני יודע דברים ש... מתי זה יהיה? ביום ראשון, הרנה זה ביום ראשון. מתי בחירות? יום שלישי. אל תשכחו ללכת. זה בירושלים? הרנה זה על יד טדי. את סטדיון טדי... הרנה. תשמעו טוב, לא. את סטדיון טדי יוצא כך, איץ טדי יוון. תשים לב, אתה מחלק את האותיות. אצטדיון טדי יוצא יעץ, יעץ טדי יוון. מרגל. כמו שהיום יש רחמן הנצנה, עוד פעם המרתון הטיפשי הזה. אין להם מה לעשות. למה? רצים בשביל לרוץ. לא, אבל למה? בשביל... הנה, יש לך מה שענף אמר. אנחנו הכרחנו בגלל זה. היה פקק שם. לא, אבל למשהו אומרים זה. לא, לא. לפני שבועיים היה בתל אביב, עכשיו פה, זה התחרות. ראש העיר עושה את העיר, ומי ישם בזה? אלה שלא הצביעו. שם היו קורבנות. יודע. 80 איש היו. כן. צריכים לזכור את זה. מי ישם בזה? זה יוון, זה... אתם לא יודעים, שימו לב מי ישם בזה. אלה שלא בחרו בראש העיר הדתי. שבחרו בברקת, הדתיים שבחרו בברקת, בגלל אינטרסים כל אחד, עם אינטרס שלו. כל מיני דתיים עם אינטרסים שלהם, יש כל מיני קבוצות שבחרו בו. אבל אם היה דתי שתרצו איזה... לא יודע אם היה נותן להם את זה, היה משתדל שלא ירו, לא. לא, לא, צריך... לא בשבת, לא בישב. לא, לא, צריך לתת הקצוות. אפשר לה... יש דברים יותר חשובים לשלם כסף בשביל... כן, שאתה עוד שם, בטדי, באזור לא שם. לא, אתה רוצה, שאת... לא צריכים להביא אותם לערוץ לשלם, זה עוצר את העיר, פוגע בפרנסה, פוגע בחנות לשבת. זה ממש על... אני לא חושב שרוב העיר היה רוצה את, את, את המרתון הזה. אני חושב גם לי. פרה? מה? פרשת פרה. לא, אני חושב שזה זה, זה, זה בדיוק שבוע לפני, זה, הכל קשור באותו דבר. מה העיקר אצלנו? אני אגיד לכם, אלה ששמעתי שלא רוצים להצביע, על מה הם אמרו? מה? לא מתחשבים בנו, לא דאגים לנו. זה פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא... מה זה לא להצביע? כן. לא בגלל שלהצביע זה לא טוב. לא, לא. זה מה שאני רוצה לומר לכם. זה לא אמא, זה לא האמא. הם לא, הקדוש ברוך הוא זה לא היה, זה לא הבייבי שלהם. לא חבל, אנחנו צריכים ללמוד מזה מוסר השכל, שצריכים לחנך את עצמנו, להפוך את עובדי השם ולא עובדי עצמנו. שזה בא פרה אדומה. פרשת פרה אדומה בעיניי, בא ללמד אותנו דברים גדולים מאוד. תשרוף את הגאווה שלך, את הארץ, ארץ. וכולנו צריכים, זה לא פשוט. אני לא רוצה להזכיר לך את כל המחלוקות שהיה בהיסטוריה, אבל דבר אחד כן צריך לזכור. מה שסיפרתי לכם, ב-1240, בדקתי את התאריך, הוא שאל אליהו את התאריך,
ב-1244 בפריז שרפו את התורה. ב-1244. 244. היה אחר כך באיטליה עוד הפעם, אבל... לא רק תורה, שם כמה ספרים שרפו. לא, שרפו הרבה עקרונות. אספו את כל הגמרות. כל הגמרות, לא נשאר גמרה אחת מאז. ושם יש... רק יש גמרה אחת שיש מישהו מחזיק אותה. עותק, אחד ויחיד מהתקופה לפני זה. והיה שהקומר נותן סטירה לרב. זה, היה איזה תקופה. זה אני לא מכיר את הסיפור. קראתי בספר היסטוריה. יכול להיות. אני... היה טקס ככה מביאים את הרב. בקהילות אחרות זה, זה נשמר. לא, הם לקחו, אחר כך באיטליה עוד הפעם שרפו. היה פעמיים שרפת התורה. אבל לשרפת התורה הראשונה הייתה בגלל שנחמו נגד הרמב״ם. יש מקום לביקורת נגד כל בן אדם, אבל לחמו נגד הרמב״ם. הרמב״ם עשה לנו דברים גדולים מאוד, למרות שיש דברים שלא מסכימים כמה השקפות שלו, שאנחנו לא הלכנו, לא 100% לקחנו את הרמב״ם. לקחנו את הרמב״ם כמעט בכל דבר, אבל יש כמה דברים שלא. במורה נבוכים לא כל כך מסכימים עם כמה דברים של הפילוסופיה שלו. הגרון מילה אומר חריף אפילו עליו, הפילוסופיה היא בלבלה אותו, כך אומר הרמב״ם, הגרון, על כמה דברים שלו. פילוסופיה? היא טעתה אותו. מה זה היא טעתה? היא זיזה אותו מהדרך. בכמה דברים, על כישוף שמה, לא. תראה, שיש מחלוקת על בן אדם, אין אדם... כל גדול יש מחלוקת. כי אנחנו לא מלאכים, אז ממילא... אז לכן המחלוקת הביאה אז ככה אלה שחלקו על הרמב״ם חזרו בתשובה, הבינו שזה עונש משמיים על זה שנלחמו נגד הרמב״ם, ששרפו את התורה. אתם מכירים את הסיפור, לא? זה היה בפרשת חוקת, לכן אני אומר, פרה אדומה. פרשת חוקה של פרה אדומה זה היה. ביום שישי של פרשת חוקת שרפו את השאסים, אספו את כל הגמרות מכל הבתים של היהודים, הלכו המשטרה והלכה בכל הבתים ועשו את הגמרות ושרפו אותם. דרשת חוקה. זה היה כתוב על הקלף? אני לא יודע מה היה כתוב עד לפני 800 שנה. זה כמעט 800 שנה. אז את פסעת הספרים? לא, את פסעת הספרים ודאי לא, זה היה כתבי יד הכל. השאלה על מה היה כתבי יד, אם זה על קלף או על כבר היה להם איזשהו תחליף לקלף, אני לא יודע, מתי הביאו את הנייר מסין? הנייר עשו בסין. הנייר הראשון היה הסינים שעשו אותו. אני לא יודע ממתי, מרקו פולו מתי היה? חושב לפני זה. מרקו פולו היה קודם? אז כבר היה עולה? לא. זה אחרי, מרקו פולו היה אחר כך? וכנראה, אני לא בטוח מה אחוז, אבל אני חושב שקט. אז עוד לא היה נייר, כי הנייר הסינים המציאו את הנייר. אז בוא ניקח את הפרשת פרה אדומה עכשיו. פרשת פרה אדומה מלמדת אותנו, וזה מעניין שאז הייתה שרפת השס. אני מרגיש כאילו גם עכשיו שרפת התורה. אבל זיר, ברוך השם, ביניי, אני לא האמנתי שזה יצליח. אני מאוד פחדתי. אמרו לי שרוצים לעשות אסיפה נגד, שיהיה משקל נגד מה שהם רוצים לעשות, אלה שנגד ההצבעה. אני הייתי בטוח שזה לא יצליח, כי לא שמעתי כמעט ולא פרסמו כלום. הנה התוצאה, אמרו לי שזה, ברוך השם, החזיר את הכבוד לאנשים. שפחדו מ... שיש מחלוקת ואתה לא יודע מי צודק, אז אתה פחד מאוד, אולי אתה לא צודק. אבל כשאתה רואה שהעם איתך, אז אתה מבין שאתה צודק. זה היה חשוב. אבל מה שאני רוצה ללמוד בפרשת פרה אדומה, שני דברים. דבר אחד, מה שקרה לי, וזה היה חשוב מאוד. רב מוישה הדרשן, זה נגד, יש גישה ביהדות, אנחנו לא שואלים למה, אנחנו שואלים רק מה. אני לא מקבל את זה. יש נעשה ונשמע. אנחנו לא שואלים למה הקדוש ברוך הוא אמר, אנחנו שואלים רק מה הקדוש ברוך הוא אמר. זה לא פשוט. רש"י
כשמסביר לנו את כל פרשת פרה אדומה, בהתחלה הוא מדביר, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ויהי אתה רשאי להריח הריח. בסוף הוא מביא את הדרשות של משה הדרשן, כל כך יפות, להסביר את הפרה אדומה. ואנחנו גם הוספנו משלנו עוד הסברים. עשינו את זה די הגיוני ופשוט. למה? היה אצלי בחור שיצא להתקלקל. שאלתי אותו, אולי תסביר לי, מה אתה חושב גרם לך לרדת מהדרך? אמר לי, תראה, כל הזמן אמרו לי רק לעשות, אף פעם לא הסבירו לי למה. וזה, אנחנו שוגים שגיאה גדולה מאוד. יש שגיאה גדולה. הצדיקים שבתוכנו, הם הולכים עם השיטה, צריכים לשאול את הקדוש ברוך הוא מה לעשות ולא למה לעשות. זה היה השיא של עולם התורה לפני דור. האנשים האלה, זה קבוצה... מה לעשות? מה לעשות ולא למה לעשות. זו הייתה שיטה של... רב יצחק ככה. מה? רב יצחק היה ככה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו? זה כן, אבל יש עוד... יש שלב שני גם כן, וגם למה. אז אני אגיד לכם למה צריך לשאול למה. יש כמה סיבות. אחד הסיבות, מה שסיפרתי לכם על אותו נער שאמר לי שהוא ירד מהדרך בגלל זה, והרב הירש היה ממש מסכים איתו, כי הרב הירש צעק, הרב הירש היה צעק על זה, והנה הקנויים האלה גם כן הם נגד הרב הירש גם. השיטה הזאת שהולכת עם עץ היא נגד הרב הירש. ומה? אני לא יודע, אבל בכל, כשאני כתבתי ספר ובאתי יותר מדי את הרב הירש, אז שאלו אותי למה אני מצטט כל כך אותו הרבה. לא אהבו את זה. לא נראה להם למה אתה מצטט? מה? מה נגדו? מה עקרוני? עקרוני ככה, הרב הירש היה מודרני, מאוד בהשקפות עולם, וכך הוא הציל אותנו. הוא נתן טעם למצוות. הוא הסביר. הוא הלך הפוך בגמרי. הוא אמר, אם אתה רק מסביר את המה, ואתה לא מסביר את הלמה, אתה מאבד את... זה אחד הדברים שהוא עשה נגד מה שהיה מקובל. הוא דיבר על הלמה הרבה. הוא ניסה להסביר את המצוות. תיקח את הפירוש שלו לחומש, תראה שהוא מנסה להסביר אפילו פרטי פרטים של ההלכה. אז הרבה היו נגדו? לא יודע אם הרבה, אני יודע מה... אבל הקוצ... היו נגדו. לא. אני לא שמעתי בהרבה. מה? לא שמעתי שהיו נגדו. לא, הפוך. אני יכול להגיד לך מה שאמר רבי ישראל מסלנט עליו. רבי ישראל מסלנט אמר, מאיפה יקחו עולם הבא כל כך גדול בשבילו? וזה משהו מוזר. מה? שהוא לא הלך נגד זרם ולא היו נגדו. כי הוא הצליח. אחד שהולך נגד הזרם ומצליח לעשות מהפכת לחיובית, אז מוכרחים להתחשב איתו. אתה לא מכיר את השיטה, מה שאמר רבי בריסק עליו? אמר, אם השיטה שלנו צודקת והשיטה שלו לא נכונה, הצליחה בגלל שהוא היה. הוא היה על השיטה. אם השיטה שלו צודקת והשיטה שלנו לא צודקת, היא צודקת כרגע בגלל שאנחנו אומרים לא. בגלל שהרבנים פה אומרים לא. הרבנים קובעים את השיטה. זה לא פשוט. פרה אדומה זה אחד הדברים שצריך ללמד אותנו נגד השיטה הזאת. אני יכול גם להגיד לך עוד דוגמה. אתה מכיר את הספר בראשית, ברא, של אביעזר, ברוסית. תרגמו את זה לרוסית, על המפץ הגדול. איך זה מתאים בראשית. מה? איך? מה? אמנו, אתה מכיר את הספר? זרב בלשם, זרב שאתה... אה, כן, יש. בטח, אתה מכיר. כן, יש, מכיר. אני מכיר אותו. יש, כן, הוא אמר, אמרו, אנשי עץ אמרו לגנוז אותו. הם לא מבינים. הם לא מבינים את העולם. הם אנשים סגורים. אבל מה הם מבינים ברוסית? לא, זה בעברית היה. יש זה בעברית. יש תכף בשביל זה. לא, אני לא יודע. יש, רב, אני לא יודע, אני חושב שאתה זה רוס. אני לא יודע. הם נלחמים נגד הנחל החרדי. הם לא מבינים את הציבור. מההתחלה? כן. מההתחלה. גם היום ממשיכים? זה העיקר, גיוס, גיוס, כאילו זה כל התורה כולה.
אבל ישב צעק עליהם. צעק עליהם, מה אתם רוצים, שהבחורים האלה יבלו נידות? הם מסתובבים ברחובות, לפחות שיהיו בצבא. לא פשוט. יש כאן אי הבנה, וצריך לזכור ש... זה בעיה, מי צודק זה בעיה, זה באמת מתסכל. לכן אני פחדתי מאוד. לקחו את גדולי הדור, אם היה רב עבדיה, היה מחלוקת של היום בצורה כזאת, אצלם? לא, אני לא יודע, אצלם זה... אם היה רב שלמה זלמן בחיים, היה מה שהיה... אני לא יכול לענות לך. אני לא יודע, אני יודע רק דבר אחד, כשיש מחלוקת, שתי דעות, אז אתה רואה מה קורה, שפונוביץ' עדיין זה עוד לא מחולק לשתיים. באותו ישיבה, יש שתי ישיבות. איפה? בפונוביץ'. בגלל זה שהיה שם משתהה ומשהו, לפני חודש משהו. משהו זה אותו דבר. שזה שמחתי שאני חושב שהיום אולי עולם התורה יותר הבין את הדרך. זה לא פשוט, כשיש לך... מה? כתוב בגמרא, זה מנחם אותי, הגמרא מנחמת אותי. הגמרא אומר שכך יהיה לפני, בזמן המשיח. שהתלמידי חכמים בינם לבין עצמם לא יסתדרו. כך כתוב בגמרא. אז צריכים להבין שזה צעדי משיח, אבל... ברוך השם, היום זה יותר רגוע. עצם הדבר שצריכו לבוא לבד אנשים והבינו שזה הכתובת, אני שמח. למה? אנשי עץ לא הבינו את הנחל החרדי, אנשי עץ לא הבינו את הרב הירש, אנשי עץ לא הבינו את ה... שצריכים להסביר, הוא מסביר שביג בן, דווקא מסביר, לפי בראשית אפשר להבין את זה יותר טוב. אז הוא נבהל מזה, הוא ראה בזה שעצור לחשוב, לסגור את המוח של אנשים צריך, הוא צריך לפתוח את המוח של אנשים, אנשים היום פתוח בין כך. אתה לא יכול לסגור את הראש של אנשים. מי הקבוצת הזאת עץ? מי מורכבת? אני לא יודע להסביר לך, אני חושב שהם מורכבת מאנשים שלא מבינים כלום. רק דבר אחד הם מבינים. יש שם רבנים גדולים, משהו? אני לא יכול להגיד לך שיש רבנים גדולים, יש אחד מנהיג להם, קבוצה של רבנים שנגררת איתו. אני חושב שהם לא חשבו על העם, הם חשבו על הישיבות. הם חושבים שהם יודעים איך לנהל את הישיבה יותר טוב מכולם. בסדר, יכול להיות, אבל יש עם מישראל. לכן אמרתי לכם, לא האתרוג הוא עיקר, אלא לולב הוא עיקר. הלולב הוא עיקר ולא האתרוג. היה לך דהשה בה קצת, מי אף ישיבה, אף קהילה. זה מה שאני הסברתי תמיד. ראש ישיבה אסור לו להניק את הציבור. הוא מכיר רק את הטובים. רק רב יכול להניק את הציבור, יש לו משוגעים, יש לו פושעים, יש לו כל מיני בעיות, הוא צריך להתמודד עם כל הבעיות, רק הוא יכול להניק קהילה. ראש ישיבה שאומר רק את הדברים הטובים לא יכול להניק קהילה. הוא חושב שכל העולם טוב, ואז הוא רוצה שזה יהיה עוד יותר טוב, זה לא טעות. רק רב יכול להניק קהילה, כי הוא מכיר את כל הצרות של העם. ציבור זה בנוי משלושה מרכיבים, צדיקים, בינונים ורשעים. זה ציבור, זה מילה ראשי תיבות של ציבור, צדיקים, בינונים ורשעים. אסור לאדם שנמצא רק עם טובים לנהל את העולם. הוא לא מבין את העולם, הוא לא ראה את העולם. בגלל שהוא לא רואה את העולם. אז אני רוצה להרגיע אתכם, אבל לפחות אנחנו צריכים לדעת לך, הבחירות בכל זאת בחירות. אני לא מתעלם, הבחירות אצלי לא כלום, אבל לא אף על פרי, צריך כולם ללכת ולהצביע. מה? להצביע, לא להצביע. להצביע. גדלי הדור. זהו, אנחנו הולכים להצביע ואין לנו ברירה. למרות שאני חושב שהבחירות האלה לא יהיו בחירות. זה לא יהיה ממשלה. בעזרת השם נשמע מכבוד הרב עוד שבוע. כן, השבוע ביום שלישי, ביום רביעי כבר אנחנו נוכל לדעת פחות או יותר מה בוקר. הרוב שלנו זה יום שלישי. רגע, ביום שלישי אפשר לעשות שוב? אנחנו לא עובדים אז. אתה במקום יום רביעי? כי אני לא עובד, יום שלישי אף אחד לא עובד. כן, יהיה בעיית. חוק מדינה. למה לא לעשות שיעור? לא יודע, שאם לא עובדים משהו. לא, זה צריך שידעו לאנשים. טוב, בסדר, סליחה. טוב, בסדר. בעזרת השם כרגיל. כרגיל, לא יקרה שום דבר.
תודה רבה, כבוד הרב. זה לא נכון. אני חושב, בשרות כבוד לעם ישראל. אמרת לכם הבחירות, הבחירות האלה לא יצליחו להקים ממשלה. לא יודע, זה משהו שאנחנו מתארים. ככה אני מתאר, ולכן אני חושב שגדעון סער יהיה ראש ממשלה, יצטרכו לקרוא לו בחזרה. לא שמעת, בבחירות הבאה. יהיה עוד חצי שנה, יהיה בחירות החדשות, כי לא יכלו להקים ממשלה, אז יהיה בחירות עוד חצי שנה, שנה, אז יקראו לו להיות בראש הליכוד. שיהיה משיח, לא יהיה. הלוואי, הלוואי, אולי זה יהיה ראש ממשלה האמיתי.